בפרשת מסעה יש תיאור של גבולות ארץ ישראל. תיאור של גבולות זה יכול להיות דבר מאוד משעמם, גיאוגרפיה, אבל אם מתבוננים, יש שם משהו מופלא שצריך הסבר. תיאור הגבול מתחיל מים המלח. יש שם תיאור של הגבול, איך הוא עושה סיבוב, מגיע לים התיכון, עולה לכיוון לבנון, מגיע לכנרת, יורד ומסתיים בים המלח. הגבול מתחיל ומסתיים בים המלח. תיאור של ארץ הקודש, ארץ של השרת השכינה. למה דווקא בים המלח? המקום הנמוך ביותר בעולם. למה דווקא משם? למה עם ישראל נכנס לארץ ישראל מערבות יריחו ליד ים המלח? נקרא מפתחה של ארץ ישראל. למה דווקא משם? היו יכולים להיכנס מערד? הם היו בערד, יכולים להיכנס ישר. למה היו צריכים לעשות סיבוב כזה ענק להגיע מכיוון ים המלח? ים המלח זה לא רק המקום הנמוך ביותר בעולם פיזית, זה גם המקום הנמוך ביותר בעולם רוחנית. סדום ועמורה, איפה סדום ועמורה? ליד, לחוף ים המלח. זה לא במקרה גם נקרא ים המוות. אצלנו קוראים לו ים המלח, אצל הגויים קוראים לו ים המוות. שום דבר לא צומח שם, הכל מת. אז למה דווקא שם? למה דווקא שם? יש פסוק אומר, מצאתי את דוד עבדי. אומר המדרש, אחד מצטיב בסדום. סדום, היום אנחנו מכירים אותה הפוכה, אבל פעם הייתה כגן השם. כגן השם? גן השם זה גן עדן. כן, פעם הייתה גן עדן. הכי טוב שיש, הכי טוב שיש. והפכו אותה לגיהנום, בגלל החטאים, כן. עם שלם, עם שלם, מקצה לקצה. מואס בדרך הטבע, זוגיות של איש ואישה, ובוחר בדרך עקומה. הפכו, הפכו את הסדרים, אז הפכו את סדום. הפכו את סדום, הפכה להיות ים המוות. אבל יש נבואה בספר יחזקאל שאומרת שכשהקדוש ברוך הוא יגאל את עם ישראל, יגאל את ירושלים, אז שבות ירושלים תהיה במקביל לשבות השומרון ובמקביל לשבות סדום. ממש כך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני צריך להחזיר את סדום להיות גן השם. כן, ממש כך. זה מלכות בדוד. דוד שצמח בסדום, דרך לוט, בנות לוט, מהמקום הכי נמוך. מהמקום הזה מגיע דוד כדי להרים את העולם מלמטה. להרים את המקום, את העולם מהמקום הכי נמוך שלו. לתקן גם את המקומות האלה, כי לא יידח, ממנו נידח. זאת הגאולה. אומר הקדוש ברוך הוא, זה שירופלם תיבנה זה מקסים. אבל זה לא מספיק. אתם בירופלם צריכים לדאוג גם לשומרון ובנותיה, וגם ליריחו ובנותיה. ואני משיב את, את שבותכם בירושלים, ביחד עם שני המקומות האלה. כן, צריך לדעת, גאולה, זה לא רק שלי טוב. זה ישמחו השמיים, תגל הארץ, ירעם הים ומלואו, תבל ויושבי בה, נהרות עמך וכף, יחד הרים ירננו, כל המציאות מתעלה בגאולה. כל המציאות מתעלה בגאולה. לכן, ים המלח הוא מפתחה של ארץ ישראל. כן, יריחו, סדום, המקומות האלה שנראים הכי מתים, הם המקום שהם המקומות הכי חיים, יכולים להיות. בדורנו, ברוך השם, אנחנו זוכים לראות איך המקום שיש בו הכי הרבה תיירות ובריאות, תיירות מרפא, שמכל העולם מגיעים אליה. דווקא המקום הזה שקוראים לו ים המוות, הופך להיות ים הריפוי, ים החיים. וזה רק ההתחלה. בעזר השם יתברך, נזכה לראות את סדום הופכת להיות גן השם.
גן השם, כן, כמו גן עדן. אבל הפעם בלי נחש. במהרה בשמחה. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.